אתגר 10,000 קלוריות ביום, אנחנו מתחילים את השבוע השלישי, והפעם טוויסט קטן בעלילה. כמו שכולכם ביקשתם ממני בתגובות, רציתם לראות אתגר 10,000 קלוריות של אוכל בריא. מה שהולך להפוך את האתגר הזה להרבה, הרבה, הרבה יותר קשה. אוכל שהוא בריא מצד אחד, הוא גם דל בקלוריות מצד שני, מה שאומר שאנחנו צריכים להכפיל פה רציני מאוד את הכמות של כל דבר. כמובן שבאוכל הזה הולך להיות מלא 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 חלבון, ובסוף הסרטון אתם תוכלו לראות את כל הערכים של מה שאני הולך לאכול היום. בואו נתחיל ארוחה ראשונה. אז לפנקקי חלבון שלנו, ארוחה ראשונה, אנחנו עושים פה פנקקי דחוס בקלוריות, זה לא הפנקקי המפורסם שלי. שמנו בבלנדר קווקר, 3 ביצים, סקופ חלבון, בננה אחת, דבש, שקדים תכונים, שמן קוקוס, ולבלנדד. מבלנדרים הכל, משם הכל למחוות, ויש לנו פנקקי מושלם. יש לנו את הפנקקי, חלבונקי, שימו לב, מלא פנקקים מפוצצים בקלוריות, וכמובן הוספנו פה עוד בננה, אבל זה לא הכל. זה לא הכל, כי הארוחה הזאת צריכה להגיע לכמות מאוד מוגזמת של קלוריות. שקלנו פה מראש, קשיו, יש לנו כאן שקדים, שקדים טבעיים. אנחנו ניתן פה גם כמובן את החמא טרובוטנימו, שנטפטף פה מלמעלה, מלמעלה. וואו, איזה ארוחה שהייתי חולם עליה. כמובן, בחינה, גולמינה, והכי טעים בעולם, סילן, חברים. סילן, טירוף שהולך פה, זה נראה פשוט וואו. וואו, וזה בעצם הפאנץ', הטופינג על הדבר הזה. זה הפאנץ', פה אנחנו מכניסים באמת את הכמות קלוריות הכי מוגזמת שיש. פנקק עצמו, כמה שהוא דחוס, הוא לא יעלה בקלוריות כל כך בהקדמה בלי הטופינג המדהים הזה. ואנחנו כאן עם הארוחה הראשונה, פנקקי חלבונקי משודרג, נותנים אותו בראש, והערכים של כל הדבר היפה הזה. ואם תרצו להכין את זה גם בעצמכם, כמובן אם אתם במסה, זה אחלה של דבר, כי זה כנראה יהיה קל לאכילה. אנחנו נראה את זה, ולדעתי הולך להיות אתגר מאוד מאוד קשה, אני לא אחווה יותר מדי, כל הערכים בלינג, ממש ממש פה. זה היה קשה, זה היה כארוחה הראשונה, אבל יהיה בסדר, נפגש בארוחה הבאה. אז אחרי הארוחה הראשונה יצאנו לאירובית שהולך להיות הרבה מאוד היום, ומשם לסופר להביא עוד קצת דברים שאנחנו נצטרך בהמשך. בשני אנחנו פה רצים חזק מאוד על החזה עוף, 300 גרם של חצי שוקיים, חצי חזה עוף תחון. אחרי זה הוספנו 400 גרם של אורז, ומעל לא לשכוח את הבינז היפים שלנו, השועית הלבנה שאני אוהב אותה מאוד לאחרונה. ובינתיים אימבל דאגה לנו לקערה מדהימה של וג'יז ביחד עם אבוקדו, וגם קצת שקדים הוספנו לשם, ומתחילים בארוחה המדהימה הזאת. יפה מאוד, ארוחה סופר ענקית, אבל עדיין לא מפוצצת מדי בקלוריות. אנחנו נצליח, אני אומר לכם, אני בטוח שאני אצליח בזה. השעה עכשיו בדיוק 3 כמעט, מאוד מאוחר, זה קצת גרם לי עכשיו אולי לפחד, אבל זאת נראה לי ארוחה סופר קלילה. יש פה 400 גרם אורז עם עוד 300 גרם פזה עוף. כמובן שהפשטנו את העוף מהעצם, ואנחנו לא שוקלים את השוקיים עם העצמות, כי אנחנו לא אוכלים את העצמות, אז אין מה לשקול אותם. נתתי פה ברביעייה רצינית לצלחת הענקית הזאת, ובלי יותר מדי לדבר, הערכים של הארוחה הזאת יהיו לכם פה, עם הפיטנס פעל, הכל מחושב ושקול. תראו איזה יופי של ארוחה צבעונית ויפה. שימו לב שלכל ארוחה אני מוסיף מנת שומן. ומנת שומן זה בעצם שומן בריא, כמו שאתם מכירים, אבוקדו, כמובן. שומן פה 200 גרם אבוקדו, וזה מה שמקפיץ את הקלוריות בצורה משמעותית. במנת שומן יש הכי הרבה קלוריות. בא לי חריף על זה. או, ראיתם? בא לי חריף, אופ, קופץ עליי טבסקו. ככה תבחרו את הנשים שלכם, בנים. אני יושן בסלון היום. האם טבסקו זה בריא? כמו שכולנו אוהבים ורוצים לראות בסרטון הזה? תרשמו לי פה למטה, אנחנו מוסיפים טבסקו או חריף לארוחה שלכם. כמובן אוכלים עם כף, ביסים גדולים. זה נגיד סרטון שמיועד בדיוק לאנשים שרוצים לעשות מסה. איך, מה, קשה מדי, מסובך. תוך שנייה דפקנו פה פנקקי מטורף. אתם תראו גם בהמשך הסרטון בארוחות הבאות שיהיו, איך באמת להוציא מהארוחה הרבה מאוד קלוריות מאוכל איכותי ומלא בחלבון שקל לאכול. ארוחה שנייה תמה לה, יש לנו עוד לא הרבה זמן למהלך היום הזה, ויש לנו גם הרבה ארוחות לעבור, שעה 3:06. אנחנו מפה לדעתי נתקדם לארוחה הבאה ממש עוד מעט, אז אל תלכו לשום מקום.
מי היה מאמין שכבר אחרי 10 דקות אנחנו נמשיך לארוחה הבאה? יש לנו פה חברים כל האינגרידיאנס שהיו בארוחה הזאת, כמעט הכל, יש פה גם המון דברים אחרים בבול העצום הזה. כמובן שהצלחת הענקית הקבועה נמצאת פה בידי עם תמרים, בננה, חמת בוטנים, סילן, דבש, קט קקאו יש לי פה גם, וכמובן 150 גרם של קווקר. החלטתי שאני אוכל את זה עכשיו כי אני רוצה את זה כקינוח לארוחה הקודמת, ועוד יש לי מקום ואני רוצה לדחוף את זה כמה שיותר מהר כי התחלנו את האתגר די מאוחר. אז שחר חיון, תקנאי בבאול שלי, למרות שאין לי פה זרעת שיעה, אבל אנחנו ניתן אותה בראש ונתחיל את הקינוח המדהים הזה. נראה לי אני מסיים אותו תוך שנייה באמת. הרב. מה מר לי בפה? ופה חברים וחברות בעיקר, אתם הולכות לאיזושהי מסעדה שיש בה באול, והבאול הזה בריא, והזמנתי מביפרש באול בריא, כי זה בריא. Oh my god, יש בזה סילן. Oh my god, זה בריא. יש בזה בננה. Oh my god. שימי לב חיים שלי שזה יכול להגיע לאלף ומעלה קלוריות לבאול כזה. רק שתשימי לב. עבר ממש קצת זמן מאז הארוחה הזאת ויש פה פאקינג אלף ומשהו קלוריות, הקלוריות של כל הדבר הזה, פלוס מתכון בתכלס, אם את רוצה להכין לעצמך אחד כזה. או אתה, אני לא שופט. יהיו לכם ממש פה. סיימנו את הבאול, כיף חיים, נשאר לי פה רק חתכות קקאו. ארוחה הבאה, כן צריך מנוחה לקראתה, אז אנחנו ננוח. ונחזור לכם בהמשך. ואני הולך לתת השייק הזה עכשיו בזריז על הספה, והשעה בדיוק 6:20, זה אומר שיש לנו עוד מספיק זמן להמשיך להמיס בארוחות הבאות. טוב, אז את השייק יהיה סופר איזי לשתות, אנחנו ניתן אותו ממש עכשיו, בוא. סופר קל, השעה עכשיו 6:20, מספיק זמן לדחוף עוד ארוחות, יש בארוחה הבאה? אז הארוחה הבאה אנחנו משלבים פה גם מרובי וגם אנחנו הולכים להביא מארומה. הסנדוויץ' הזה הוא סנדוויץ' חזה אוף. אז יש לנו את הקריך חזה אוף של ארומה, ששימו לב חברים, 742 קלוריות לאחד. אז הזמנתי 2, כי אנחנו היום ביום שאנחנו צריכים להגיע ל-10,000 קלוריות, ואנחנו ניתן אותו, נראה ממש ממש טעים. וואו, אני אגיד לכם מה הבעיה פה, יש פה מלא רטבים בפנים, מיונז, בלגנים, עניינים, חזה אוף, איכשהו זה מגיע ל-700 קלוריות. מעניין איך אני אצרות באימון גב שיש לי אחרי זה. דרך אגב, יש לי מספיק זמן, כי השעה כמעט 7. ואחרי זה נשאר לנו עוד ארוחה אחת. אני מאוד מרוצה מעצמי, וההספק בינתיים של הקלוריות הוא הספק נדיר. אני חושב שאני אפילו אשמור את הסנדוויץ' השני לארוחה הבאה, הוא נראה, כי הוא קצת כבד. הקשה הזה, ימח שמו, מסיים איתו ואז יהיה לי טעים יותר. וזה נוראי. זה הקשה, הכי קשה שיצא לי להכיר. נגיד לכם את האמת, כשתכננתי את כל היום הזה, שסנדוויץ' אחד אני אוכל עכשיו, וסנדוויץ' אחד אני אוכל אחרי האימון. אני מאוד גאה בעצמי. בוא נגיד ככה. וכמות של כל הארוחה הזאת יהיו לכם פה על המסך, ואנחנו נפגש בארוחה הבאה, שתהיה אחרי האימון שלי. אוי, אלוהים ישמור, מזל שיש לנו פה קה לגיגית הזאת של 500 גרם של פאקינג פסטה. צריכה להיחל איכשהו, ואני מיד אחרי האימון, כמו שאתם רואים, אני מגעיל. יש לנו פה אבוקדו עם קצת פיקו, 300 גרם של פאקינג סלמון, שיצא נדיר דרך אגב, והוא די יקר. אז בבקשה חברים, שימו פלינג סאב לערוץ ברגע זה, כדי שכל הכסף של יוטיוב יבוא ישירות אליי לבנק, כי עלה לי הרבה כסף כל הארוחות האלה היום. השעה עכשיו די מאוחרת, 10:30, וברגע שנסיים את הארוחה הזאת, נסתיים לו. היום הכי מטורף שעשיתי בחיים שלי, ארוחה שישית להיום, התחלנו. מה שבאמת מדהים פה, בניסוי המטורף הזה, שלדעתי רק אני עשיתי את זה בארץ, הוא שכדי להגיע ל-10,000 קלוריות, הייתי צריך 6 ארוחות. ואחד מהם היה שייק, כדי להגיע ל-10,000 קלוריות מאוכל בריא. אבל מאוכל זבל, דחוס בקלוריות, מלא בשמן, שומן טרנס, סוכר וזבלה, הגעתי לזה ב-3 ארוחות. הכמות אוכל שאכלתי היום, ושאני עדיין אוכל היום, זה לא נגמר הדבר הזה, היא כפול 3 בארוחות של אוכל שהוא עתיר בקלוריות. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לבחור את הבחירות הנכונות, ורק ככה תוכלו לראות התקדמות באימונים שלכם, בזמנה שלכם, בסדר יום שלכם, ובכללי אמור להשתנות לחלוטין ברגע שאתם יודעים מה אתם עושים, ברגע שאתם יודעים מה המטרה, איך אמורות לראות הארוחות שלכם, פי קודם חלבון, לפי אני מוריד פחממה מהתפריט, האם זה נכון לי, האם זה טוב לי בכלל, האם זה לא טוב. כל כך הרבה שאלות שאפשר לשאול את עצמכם
לפני אתם רוצים להתחיל איזשהו תהליך. ואני פה כדי באמת לעזור לאנשים שלא יודעים לעשות את זה בצורה משלמת. ואני מזמין אתכם להיכנס לקישור פה למטה, בתיאור, כדי להצטרף לצוות הענק שלי, לצבא החלבונים שלי, לאנשים שבאמת ליטו לעשות שינוי בחיים שלהם, וללמוד איך להתנהל עם אוכל בצורה הכי טובה שיש, ובסופו של דבר גם להגיע לגוף החלומות שלהם, שזה ככה על הדרך, מעבר לכל מה שהם לומדים בתהליך. שלכם, כמובן, אם הגעתם מהיוטיוב, אתם רושבים לי שהגעתם מהיוטיוב, 20% הנחה. כל התוכנית הזאת, אתם רוצים לדעת יותר פרטים על זה? אנחנו נדבר על זה בטלפון. מה הבעיה? שיהיו פרטים פה למטה. אפשר לי רק אחר הזה, אבוקדו. האם עשינו את זה? האם היום הזה נגמר? 10,000 קלוריות מאוכל בריא! כן, זה מה שהיינו פה היום, ערכים של כל הארוחה הזאת, פלינג, מצד אחד, וערכים של כל היום הזה, פלינג, בצד הזה. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי שון חלבון, אני בטוחים שערו חלבונים לנצח, להתראות.